שלו, והוא מצא משהו מעניין ביותר, הוא מצא את פסח שני, היום בערב כמובן, ומדרש חז"ל עתיק נמצא מוספן בדיוק בפסוק עליו, כלומר פסח השני במדבר. חשוב לדעת שהגמרא במסכת סוכה מביאה את מחלוקת רבי יוסי הגליל ורבי עקיבא, העוסק בפירוש הפסוק, והיה אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, זה במדבר תתיה, וכמובן שהשאלה מי היו אותם אנשים טמאים, אז יש דעות שזה יוסף, אלה שנטמאו ליוסף, ודעה אחרת שהיו אלה מישאל ואליצפן שנטמאו לנדב ואביהו שנשאו אותם, ואף על פי שהאש שרפה אותם, השלד מטמא. בכל זאת, מה אנחנו רואים פה? דבר ראשון פה את הסיפור, והיו אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, ולא יכלו לעשות את הפסח ביום ההוא, והקרבו לפני משה, לפני אהרון. הסיפור ידוע, שאז חשבו קיבל את נתן את התשובה, ואמר שכן, יכלו לעשות פסח שני. אז זה אומר, הפסדק אחרים, שזה בעצם זה השורש של תורה שבעל פה, שאנשים, כן, הם יכולים לעורר, להביא, חלקים חדשים, כן, בית חנוכה, ובחרים פורים, אבל הנה, יש לנו פה, גם שהביאו חג, פסח שני, בכל זאת, מה רואים פה עוד? אז רואים פה, בתוך זה את השם, של מישאל, כן, מישאל, וכפי שנראה למטה, על השמות האלו, המילות מפתח לפי הצבעים, מישאל מופיע, כל 11 אותיות של דילוג מינימלי בספר במדבר, אליצפן, דילוג מינימלי גם של ספר במדבר, ופסח ב', מה, פסח שני זה דילוג מינימלי בכל התורה כולה. אבל זה לא מופיע. ודל דיאם מופיע כל 44 אותיות. אז עכשיו נראה איפה אליצפן, אז אליצפן רואים פה, אליצפן מופיע. אוקיי, מה נשמע? התאריך של פסח שני מופיע, י"ד אייר, ומה שמופיע פה גם בתוך הפסוק, ממש עשה פסח להשם בחודש השני, ב-14, כן, זה פסוקים, ובתוך זה מופיע, כפי שאומר פה, כן, מופיע פה פסח ב', אז אפשר לראות פה פסח ב', מה, פסח שני, וההופעה הזאת, כפי שאמרנו, מאוד מעניין, זה בספר אחד במדבר וגם בפרק אחד, בדיוק בפרק שמדבר על אנשים טמאים שביקשו להקריב את קורבן פסח וקיבלו אישור, קיבלו את פסח שני. כן, טבלה מעניינת ומשמעותית, במיוחד היום בערב פסח שני, ועשינו גם טבלה אחרת על פסח שני שקשור ליוסף, דברים מעניינים שתראו גם שעשיתי פסח שני בקודם בתורה, אבל זה טבלה מאוד מעניינת, מעניינת שמופיעה באמת בדילוגים רק 46 אותיות בשורה, כלומר זה מאוד משמעותי, מה גם ששני גם מישאל מופיע וגם אליצפן הרבה אותיות, שני מינימלי בספר במדבר, שזה גם כמובן מאוד משמעותי, ופסח ב' שזה מינימלי בכל התורה כולה, והתאריך ממש ליד י"ד אייר, כן, טבלה מעניינת, משמעותית, ועוד פעם מלמדת על היסוד שהכל נמצא בתורה, שאת הבלופרינט של הבריאה.